הכלכלה, שר החקלאות, יושב ראש המועצה האזורית, מתיישבי ההר, חברי קריית ענבים, אני מקווה שיש פה גם חברים ללחימה בעת מלחמת העצמאות מחטיבת הראל, תושבי אבו גוש, וערב של נוסטלגיה מחד, אבל גם ערב של מבט להווה ולעתיד. הרשה לעצמי לספר את הסיפור האישי שלי. קראתי שראשוני מקימי קריית ענבים עלו באונייה רוסלן שהגיע ב-1919 לחופי ארץ ישראל המנדטורית. גם אמי עלתה באותה האונייה. היא לא הגיעה לקריית ענבים, היא בחרה באזור הכנרת, בכנרת. אירוע שני, אני נער בן 14 או 13, חבר בנוער העובד, והקבוצה שלי בנוער העובד בתל אביב מגיעה למחנה קיץ ולעבודה כאן בקריית ענבים. זה היה בשנות ה-30. אני זוכר יישוב קטן, אנחנו נערים, נערות, הציבו אותנו לעבודה, וממש הייתה לנו חוויה כאן במקום היפה הזה, בטיול בעל ההרים. הזיכרונות האחרים קשורים לפני מלחמת העצמאות. ההגנה, הפלמ"ח, נערכים לתקופת הכרעה. אני משמש כמפקד הגדוד השני של הפלמ"ח, ומחליטים להקים פלוגות נוספות, וקמה פלוגה, פלוגה ח' של הגדוד השני, בפיקודו של מישהו היום, אלוף מילואים עמוס חורב, והפלוגה הזאת יושבת בצריף מטה הפלוגה בכניסה לקריית ענבים. מחלקותיה של הפלוגה פרוסות במעלה החמישה, בגוש עציון, בקליה. זו הייתה פלוגה, כי היינו מעטים. ואז מלחמת העצמאות. שלב ראשון, השיירות, הפורמנים של הפלמ"ח, האבדות, תחושת הקושי, החולשה, אובדן חברים, צורך לגשר בין השפלה לירושלים, שבעצם נווה אילן, קריית ענבים, מוצא, מהווים את נקודות האחיזה היחידות לאותן שיירות של אספקה ותנועה לירושלים, כשהקסטל מטיל את מוראו, שבית מחסיר, היום בית מאיר, משמשת מקום יציאה לפגיעה, לטון, חולדה, חולדה ערבית, ורק אבו גוש שקטה. בא מבצע נחשון, פריצת המצור על ירושלים, ואני מתמנה למפקד חטיבת הראל, הגדוד הרביעי כאן בקריית ענבים, הגדוד החמישי בשלב ראשון בירושלים,
אחר כך כולנו עוברים לכאן לחזור ולנסות ולפרוץ את הדרך. פקדת החטיבה הייתה בבית ההבראה של מעלה החמישה. לאחר מכן ישבתי לא כנזיר אבל במנזר של אבו גוש, ואלה היו אולי הימים הקשים ביותר עבורי, עבור חטיבת הראל, בכל מלחמת העצמאות. אבדות, נפגעים, אבל נחישות, כי אין סמל יקר, קדוש יותר, מבטיח יותר לעם היהודי, למדינת ישראל בהתהוותה, מאשר ירושלים. ומה יכול להיות גדול יותר לבן ירושלים כמוני, לחבריי בחטיבת הפלמ"ח הראל, מאשר את התחושה שגורל ירושלים יחד עם החטיבה הירושלמית מוטל על שכמנו. שאלנו עצמנו, הרי משך 2,000 שנה יהודים חלמו, התפללו, שיהיה בידם לקבוע את גורל מדינת היהודים ואת גורל ירושלים בליבה של מדינת היהודים. מלחמת העצמאות השתיימה, ירושלים נשארה חצויה. 19 שנה לאחר מכן, במלחמת ששת הימים, השלמנו את אשר לא השגנו במלחמת העצמאות. והייתה מעין תודת גורל לאנשי חטיבת הראל. אני הייתי הרמטכ"ל. עוזי נרקיס, שהיה סמג"ד הגדוד הרביעי, היה אלוף הפיקוד. משלוש החטיבות שלחמו בששת הימים על ירושלים, אחת הייתה חטיבת הראל, לא במתכונתה של מלחמת העצמאות, לא עם הנשק הדל שהיה אז בידינו, אלא חטיבה ממוכנת, משוריינת, עם טנקים, שפרצה ברדאר נבי סמואל והתקדמה בואכה צפונה לשועפאט, רמאללה ועד הירדן. מפקדי החטיבות, מבין שלושת החטיבות, שניים היו מפקדי פלוגות בהראל, אורי בן ארי ואליעזר אמיתי. החטיבה, מפקדיה, שלחמו כאן במלחמת העצמאות, לא הייתה לנו מלחמת שחרור, הייתה לנו מלחמת עצמאות. זכו להשלים מה שחבריהם במלחמת העצמאות, מלחמת ששת הימים, לא יכלו לראות, כי נפלו בדרך. בית הקברות כאן של חטיבת הראל הוא קצת מזכרת להם, כי להם אנו חייבים כל כך הרבה. ההתיישבות בהר הייתה קשה יותר מכל אזור התיישבות אחר, ובוודאי בדרך העולה לירושלים. התיישבות בהר בשלבי הראשונים הייתה פחות מוכרת, פחות ידועה. אמנם מוצא קדמה לקריית ענבים, אבל כיישוב חדש, חקלאי, קריית ענבים הייתה חלוצה. ובאו אחריה יישובים חדשים, ואחרי מלחמת העצמאות עוד יישובים,
וההתמודדות של ההתיישבות בהר עם קשיי הטבע, עם הקשיים הרבים, עד שנמצאה דרך טובה יותר, מבססת יותר, של חברה, של משק. מלווים אותנו לעתים באזורים מסוימים גם היום. זו נוסטלגיה, טוב לזכור אותה, אבל אין לחכות אותה. אנחנו חיים בעולם משתנה, ואמיתות ומוסכמות של העבר אינן בהכרח האמיתות של היום. ערכים כן, מתכונות, מסגרות, סדרי עדיפויות, הם משתנים. היסוד והמסד להתיישבות הררית הונח כאן. צורת ההתיישבות המתחייבת ממציאות חדשה, מההתפתחויות הכלכליות והטכנולוגיות, שאם אנו רוצים להיות בין אומות העולם המתקדמות והמתפתחות, אם אנחנו רוצים להגשים את הרעיון המרכזי של הציונות, לרכז את מרבית העם היהודי כאן, בארץ ישראל, במדינת ישראל, אנו חייבים לעבור ולתת עדיפויות שונות מאשר היו לפני 50 שנה ושוודאי 75 שנים. גם החקלאות צריכה ללבוש דפוסי פעולה שונים ולדעת שיש גבול לפיתוח הנשען על חקלאות. העתיד הם בתחומים הנותנים רמה אחרת של תעשיות, של עסקים, של צורות חיים, של יכולת להגיע למדינה מן המפותחות בעולם, ויש לנו את כל הפוטנציאל לעשות זאת אם נדע לזכור את העבר, לכבד את ההישגים שלו, להכיר בכך שאלה היסודות, אבל עליהם צריך לבנות מבנים חדשים, מותאמים להווה ובעיקר לעתיד. הדבקות במטרה, העיקשות, יכולת העמידה של ההתיישבות בהר בכל שלביה, הם שמבטיחים שנוכל על בסיס זה, על בסיס מה שאתם עשיתם בכל דורות ההתיישבות בהר, באמת לבנות את הקישור בין השפלה לבין ירושלים, לבין העבר, לבין העתיד. אותה גישה, אותה רוח שיצרה את דפוסי החיים אז, שהם הבסיס לעתיד, אותה גישה, אותה רוח, צריכה להיות מסוגלת להתאים תוך כדי התקדמות את דפוסי החיים להווה ולעתיד. טוב להיות פה. כואב כשאתה נזכר בדברים שהיו בעבר. אתה גאה על החברים שאינם בחיים, שעשו את ההתיישבות ואת המלחמות שנאלצנו לעמוד בהן. תודה רבה לכם.